don't you go out to the pool and take a swim or something, all right? Now I'll figure out what to do. הלנטרה החדשה, מכונית מושלמת, יונדאי, הסטנדרט החדש. חדש מסנו קטנטנים, חיתולים מצוינים, עם כל היתרונות שיש, הם החיתול הכי יבש. גילינו חיתולים ממש מצוינים, קטנטנים של סנו. יש להם גזרה מעולה, מגיני נזילה, מותנית גמישה, וספיגה כל כך מוצלחת, שגם לילה שלם אף טיפה אינה בורחת. נשיא גם את קטנטנים, הם חיתולים מצוינים. חדש מסנו, קטנטנים, חיתולים עם כל היתרונות הגדולים, להשיג בכל המידות. דמיינו לעצמכם עולם ללא רוזייר. איזה מזל שזה לא העולם שלנו. כמה טוב שיש רוזייר. רוזייר, רואים שהתקדמתם. תיארתי אותך? מצחיק מאוד. מה זה? טמפון חדש? יפה מאוד, שרלוק. בסך הכל טמפון, איזה הבדל כבר יש? רואים שאתה לא אישה. הטמפון הזה מוצלח הרבה יותר מהקודם. טמפון זה כמו חבר. אני רק מקווה שאותי לא תחליף לי כל כך בקלות. רק אם אני אמצא משהו טוב יותר. מותק, אין טוב יותר. חדש מחוגלה, לילי אינטימייט. פשוט להיות אישה. חבורה צעירי. רואה לך את הסבור. רואים. תראו כמה רזיתי. ושוברים. עם חלומות גדולים. תגיד שאתה אוהב אותי. מגיעים לכבוש את העיר הגדולה. הולכת בית פרס ישראל הזאת. ביזינגוף 99, שידורי קשת, ראשון הבא, 9:10 דקות. Jimmy, this is Louise. Look, I've been trying to call you. Louise.